אולי במומביי, אולי אורוגוואי, אולי כמה ימים בטוקיו או בשנגחאי, אולי בפריס, קהיר או סאול, אולי בבוגוטה, אבל יותר מהכל כן. בא לי בית מלון בקופנגן, עם יד אל השמיים ורגל על ענן, בא לי לעשות שם בלגן מהבוקר עד הלילה. יש לי דודה של שנתיים, לנסוע לשבועיים בחופשה אחת או שתיים, ולא מימשתי עוד עדיין, זה בתכנון בינתיים, תן משהו נעים עם שקיעה ומים, ואין פה לנתק את העסק, לקחת פסק, לקפל ולהשאיר פתק, ואם יחפשו שיחפשו אני בנתק, תעשו לי רעש אם התוכנית עושה לכם חשק. בא לי בית מלון בקופנגן, עם יד אל השמיים ורגל על הסל, בא לי לעשות שם בלגן מהבוקר עד הלילה. בא לי בית מלון בקופנגן, עם יד אל השמיים ורגל על הענן, בא לי לעשות שם בלגן מהבוקר עד הלילה. רשמתי לי בלוח, עומרי חייב לנוח, גם ארז ודובדב זה בטוח, והתוכנית עוד בפיתוח, אך יש לי כבר פיצוח, משהו נעים ממנגו, אננס ורוח, כי אין פה להתחיל את השבוע על חוף נטוש רגוע במיקום לא ידוע, ואם רק יעזו להגיד לי אבוי, אומר להם יודעים מה, יאללה קוסומוי. בא לי בית מלון בקוסמוי, עם יד אל השמיים ורגל על הסל, בא לי לעשות שם טוב עבור, כן מהבוקר עד הלילה. בא לי בית מלון בקוסמוי, עם יד אל השמיים ורגל על הענן, בא לי לעשות שם טוב עבור, כן מהבוקר עד הלילה. אולי בטולום, אולי באוצ'ורי עושים הגנג'ה והרום, אולי בנפל, ביפו, בעכו, אולי בריברה, אבל יותר מהכל. בא לי בית מלון בקופנגן, בא לי בית מלון בקופנגן, בא לי בית מלון בקופנגן, מיד אל השמיים ורגל על ענן, בא לי לעשות שם בלגן, כן מהבוקר עד הלילה.